שלוש הלכות, חזון עובדיה הלכות סליחות. נוהגים לקום באשמורת הבוקר, לומר סליחות, החל מיום ראש חודש אלול עד יום הכיפורים. כמסורת בידינו, שמשה רבנו עלה להר סיני להביא את לוחות הברית השניות בראש חודש אלול. וירד עם הלוחות ביום הכיפורים. בכל 40 יום הללו היו ימי רחמים ורצון לכל עם ישראל. ביום הכיפורים התרצה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בשמחה, ואמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך, ולכן הוא קובע ביום הכיפורים לדורות ליום מחילה, סליחה וכפרה. הזמן הראוי ביותר לאמירת הסליחות בימים אלה, מחצות הלילה ואילך, שעה זו את רצון לפני השם יתברך. אך בחצי הראשון של הלילה אסור לומר סליחות ולהדגים למידות. דווקא מינה, אם אדם מגיע לזה שתי בלח בעשר בלילה, ועושה ערבית, אחר כך אמרו לו סליחות, או עכשיו או כלום, לא יצטרף. ואם הוא עשירי, בלעדיו אין מניין, שילך, שלא יהיה למניין. למה? כי זה רק מזיק. לפני החצות אסור. מכל מקום, הזמן המובחר ביותר, זה בזמן שסמוך לעלות השחר. על דרך קמתי באשמורת, שזה אשמורת שנייה של הלילה, לבקש עליו עוני. נפשי שחרחורת וכו' וכו'. אז עניין, זה העניין בזמן המובחר ביותר. בראשית השנה ובחלב הארץ במקומו כתבנו שהטעם לזה כמה מקומות. אחד מהם דברי הגמרא בעבודה זרה, שהקדוש ברוך הוא שט בכל לילה בחי אלף עולמות. בסוף הלילה בעולם הזה. לכן הזמן הזה של סוף הלילה הוא את רצון גדול מאוד. זמן חצות הלילה זה סוגיה כבדה מאוד, יש את זה בחלב הארץ ח', לדעת השם, חלק ח', חלק שמיני, פרק י' ד', ענף א', ענף ב', שם זה בימי הברכות. זמן החצות לילה הוא 12 שעות לאחר חצות היום, כשהחמה זורחת בראש כל אדם. דיינו בסוף 6 שעות זמניות, מזרחת החמה עד שקיעתה. צריך לברך בברכות התורה, קודם אמירת הסליחות, פני הפסוקים, הנאמרים בסליחות. אם יש אפשרות לאדם או סליחות או תיקון חצות, תיקון חצות עדיף, שהשעה זקוקה לכך. קהל ועדה שאי אפשר להם להשכים לומר סליחות בעוד לילה, יכולים לומר סליחות גם בשעות המוקדמות, שעות הבוקר מוקדמות, לפני תפילת שחרית, נגיד ב-5 בבוקר, 6 בבוקר, או אפילו לפני תפילת המנחה. טוב שאז החזן יאמר סליחות, התעטב וציצית, מעין מה שאמרו חזר בראש השנה, ויעבור אדוני פניו ויקרא, אמר רבי יוחנן, אלמלא מכך כתוב אפשר לאמרו, מלמד שהקדוש ברוך הוא התעטף כשליח ציבור, וראה למשה סדר תפילה, ואמר לו כל זמן שישראל חוטאים, יעשו לפני כסדר הזה ואני מוחל להם. אמר רבי יהודה ברית כרותה, ליה גמידות שאינן חוזרות ריקם, שנאמר הנה אנחנו קוראת ברית, וכן במחנות הצבא, כשאי אפשר לומר סליחות, אז נכון להיזהר, אי אפשר לומר סליחות באשמורת הבוקר, יאמר סליחות קודם תפילת שחרית, או קודם תפילת מנחה, ויהיה קודם נחת רוח ליצרנו. יחיד שנמצא בבית כנסת, שנהגים לומר שם סליחות, ויהיה גמידות קודם חצות לילה, ישב בדד וידום, ולא יעני הגמידות עמהם, ביותר טוב שיצא משם. כמו שאמרנו מקודם, חכמים ותלמידיהם שאי אפשר להם להשכים לקום יום יום להשמורת לסליחות בכל חודש אלול, פעם שדרכם לעסוק בתורה שעות האחרונות הראשונות של הלילה, אם ישכימו, ברוך הבא מותק תצליח, אם ישכימו, מצליחה רבה, אם ישכימו לקום לסליחות עלול להתבטל סדר לימודם ביום, על כל פעמים שתדלו לקום מקצת לילות של ראש חודש אלול, אולי שני וחמישי, אולי באיזה זמנים, כמה פעמים בשבוע כדי לשתף עצמם הציבור ואמרת הסליחות החיונים, אחרי שתדלו לקום עשרת ימי תשובה, עם שבין ראש שנה ליום כיפורים. בכל מקום, כתבנו בעניותינו במקום אחר, שאשר חלקו, שתמיד הרחם שלא מבטל אף פעם מאמירת הסליחות. אני מאוד לא ראיתי את אבא שלי, הרב יורם עליו השם, שביטל סליחות, מדי טענה שצריך ללמוד, כל מיני טענות של שטות כאלו, טענות שיצר הרע מדבר מהגרון, מי שיש לו יראת שמיים לא מדבר ככה. מי שיראת שמיים בוערת בעצמות שלו, אף פעם הוא לבטל לשום קונץ. הוא יהיה גיבור כארי, אף פעם לא ראיתי את אבא שלי, בחיים לא ראיתי אותו שביטל איזה סליחות.
הוא עשה איזה קורץ, איזה היקום על רבותינו, על המנגינה השקרית הזאת צריך ללמוד. מי שצריך ללמוד באמת, הוא לומד בכל שנייה מיותרת. מי שלא צריך, גם שהוא לומד הוא בטלן. לא צריך להתחבות אחרי התורה. לא צריך. כל התכלית של הלימוד שלך למה הוא? להגיע לדבקות בהשם. יש לך את זה עכשיו בסליחות. איזה הנה, מה? מה העניין? מה הקונץ? סתם, עצת היצר ממש. זה לא עצת היצר, זה 1000% עצת היצר. סתם שטות. החכמים שטובים כל יום לא מדברים ככה. אלו שטובים כל יום ויש להם דעת תורה באמת, ויודעים מה קורה למעלה, ויודעים את מצב נשמת המעגול למעלה, הם בושים ונחלמים. ככל שאתה קרוב יותר, מרגיש רחוק יותר. ככל שאתה רחוק יותר, וגס רוח ועבה, וכולו מגושם, וכולו מלא אנוכיות, סירחון של גסות רוח, ודעות עקומות, וקרי, וכל מיני זוהמה וזבל של יצרה, יש לו את כל הקולות האלו. ובתר עניה אז לא עני אותה. ואין העני, אני כמו אני מן הדעת. אף פעם לא הייתי סבא שלי שביטל, אבא שלי, מה פתאום בחיים לא. שום דבר כמו שתיים, שלוש, היה כמו טיל. טיל היה, טיל. מה זה מטיל? טיל. היה מגיע אולי ב1.5, אולי 2 הביתה, 3, 3.25, היה כבר טיל על הרגליים, מקווה, יאללה. 10 הראשונים, מגיע לסליחות, אחרי מקווה, אחרי הכל. גיבור קרי, בעצמו חזן, שליח ציבור, בנעימות, עריבות, דבקות. זה מה שהכרנו. אף פעם לא היה הנחות בעבודת השם. אז זה מתאים לרבנים של בתי מלון, אלו שכל שני וחמישי שלהם בית מלון אחר, כי הם צריכים לנוח מהעומס, מהמנוחה הם צריכים עוד מנוחה. כל הסופי שבוע ואמצע שבוע ותחת שבוע, כל הגמטריות יש להם. זה רבנים של העולם הזה, לא של העולם הבא. זה מתאים לחלק הקודם של השיעור של ההתמנות והשררה. אלו שבאו מההתמנות והשררה, אצלם כל הקונצים, כל הקולות. מי שעובד השם באמת, מדבר במנגינה אחרת, מי שזכה ללחלוכית של השגה, מי שיש בו ריח של יראת שמיים, ריח, אפילו ככה, שמץ של ריח של יראת שמיים, ומכיר מה עומק הדין למעלה, ומה גודל התביעה למעלה, ונוהג בהמה ופחד, ביראה, בבושה, בענווה, בהכלאה. דוד המלך לא פחד מאריה, ומהדוב, ומהנמר, כל החיות הכי מסוכנות באו עליו, הם כמת אותם, לא ישיר מהם זכר. גם את הארי, גם את הדוב יקעב דך. בא אליו ארי עם שתי גורים, דוב עם 3 גורים, 7, ככה בום, פירק את כל 7, בהליכה. אבל שהגיע לחודש אלול, אמר, סמר מפחדך בשרי, משפטיך יראתי, אני ירא מעומק הדין, ששלו ירד שמיים, עוד נכנס אלול כבר כולו רוטט. הוא מאבד טעם באוכל, הוא מאבד טעם לא מהקורונה, הוא מאבד טעם באוכל מהחרדה של הדין, מהחרדה של יראת שמיים שלי מאלול, משם מאבדים טעם, אוכלים כדי לא למות, ישנים כדי לא להשתגע, את המינימום שצריך וזה לא, אף אחד לא משקיע בזה יותר, מי נורמלי משקיע בזה? אדם נורמלי משקיע בזה, אדם נורמלי מנסה כל שנייה שלו ללימוד תורה ותפילה והתחנן לפני השם. התחנן לפני השם, לזעוק לפניו. מפעם אחת, מיום שנולדנו חטאנו, פעם אחת, גם במחשבה, בין עיני קדושה כבר מצבנו עגום למעלה. קל וחומר שנפלו בקרי וזרע לבטלה ונש גז, בואו נשא בשקט. נמד את הפה שלנו מים יותר טוב. אז צריכים לעשות הנחות? צריכים לעשות הנחות? די בדבר הזה. אשרי מי שיש לו יראת שמיים, הוא גיבור כארי, גיבור בארץ יזרו. דור שערי מבורך, הון ועושר בביתו, צדקתו עומדת לעד, קרנו תרום בכבוד. ראיתי בשמש ומגן, אמרון הרב משש, רבי שלום זכר צדיק לברכה, כתב שמה, על כמה ששאלו אותו גם, כמו בחור ישיבות כאלו, של הקליפס, שלא נוהגים לטבול, ולא נוהגים כל מיני מנהגים, אז ממלא כל מה שקשור לירת שמיים זה כבד להם. אז שאלו אותו גם לגבי ההנחה הזאת שכל מיני זה, שעולים תורה, הוא התפלפל איתם קצת, אבל אמר להם שמה, שהוא זוכר שהוא היה ילד, היה במרוקו איפה שהוא גר, שמה שאחד קראו לו ביעקב לא קובי. ביעקב לא קובי הזה, היה שמה שלו בית כנסת, והם מעיר אותם מהשינה.
והיה רבי יעקב הזה הולך כל יום, תראו מה זה כוח, דפק להם על החלונות. דפיקה ראשונה, החלון מתחיל לזוז. אם הוא יגיע דפיקה שנייה, החלון נופל עליך, זה לא... זה ברירה, או לקום, או לקום מהר. כמו וכולם, הם הגיע 2:30-3 בלילה, בתי כנסת מפוצצים. מפוצץ כמו כיפור, כל לילה כמו כיפור. הוא עושים תיקון חצות, דירת שמיים, הקדמות, תיקון סליחות מלא, בלי הנחות. הסליחות של ירושלמי, התחלה עם זה הסוף. קיצור על קיצור על קיצור על קיצור. חיים, כל החיים בקיצורים. גם החיים נהיים קיצור. קיצור של חיים, כל קיצור, קיצור, קיצור. אף פעם אין זמן, תמיד זה. ומהיום, אז הוא היה כבר מ-90 וכמה, קרוב ל-100. אם יש לי זירת שמיים, זה מה שקניתי אז. אם מה שמחזיק אותי, זה ההנהגות האלו. לכן בזה אל תקלו ראש. זה שטות להקל ראש בזה, זה טעות להקל ראש בזה. פה מולידים יראת שמיים, פה מולידים קדושה, פה מולידים חרדת קודש, פה מולידים הענווה, ומתוך שאדם משלים את מידותיו כאן, אחר כך מגיע החורף, הקדוש ברוך פותח לו שערי שמיים, שערי תורה, חוכמה בינה ודעת, עומק הדעת, עומק הלב, הרחבת הדעת, הרחבת הלב, סייעתא דשמיא, חדות בראייה, חדות בסברה, חדות בשכל טוב, וגם זוכה שההלכה מתקיימת בידו, וגם זוכה לסוכי שמעתא ליבא דהלכתא, לכוון לאמת, ומתבדרן שמעתא תהא בבית המדרש, התורה שלו מתפזרת בעולם, ונפוצה בעולם, ומקדשים שם שמיים, וזה שמחה ונחת, ועילוי לשכינה הקדושה, לכן לא להקל בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.